אני מכין מרק בצל, קטיפתי, שזה אומר בעצם תחון בבלנדר ועם קצת שמנת שייתן טעם. אז יש לי כאן איזה 4-5 בצלים, כי אני לא רוצה לעשות ציר גדול. וחלק בצל לבן, חלק בצל סגול. הסגול בשביל הצבע יותר, כי אחרת זה יוצא מין מרק בצל לבן כזה. אפור, לא ברור. וגם הבצל הסגול יש לו טעם אחר טיפה. חלק מהבצל אני רוצה לתגן קודם כל, שיהיה שחום, שחור כזה, כי זה גם יוסיף צבע וגם יוסיף את הטעם של הבצל המתוגן למרק. הבצל שלי מתאגן כאן, התחלתי את הטיגון עם שמן כי חמאה לא הייתה עומדת בזה, הייתה נשרפת פשוט בחום הזה. אז עכשיו שזה קצת קיבל את הטעם וקצת צבע, עוד שתכלס אפשר עוד קצת, אבל זה בסדר מבחינתי. אני מוסיף חמאה, ואני מתחיל להוסיף את הבצל. ומוסיף גם שום. נתן איזה ערבוב קטן. ואני שם מכסה לאיזה 10 דקות. אחר כך נוסיף מים ותבלינים. עשר דקות. זה התחיל להגיר פה את הנוזלים וזה יתרכך קצת, וזה השלב להוסיף מים. פלפל שחור, אני אוהב הרבה, אתם לא חייבים לשים כל כך הרבה. מלח, אש בינונית גבוהה עד שהבצל מתרכך. בינתיים פה בצד השני אני מכין את החלק השני של המרק, שזה רוויחה, זה גם ייתן לו צבע למרק וגם יסמיך אותו קצת. אז זה כף של קמח ככה, כף וחצי על מחבת, ומחכים שזה ישנה את הצבע שלו לחום.
צריך כל הזמן להתעסק עם הקמח, להפוך אותו מצד לצד, כי אם לא זה נשרף מהר. זה נראה לי מספיק, ולפני שזה נשרף וכל עוד המחבת חמה, מים. הוצאתי קצת מים מהמרק, הוספתי קצת מים מהברז. תן לזה איזה דקה להתבשל, שהקמח יתבשל קצת. צריך לוודא שאין גושים של קמח. רוצה להתרכך כאן, אני מוסיף את זה ישר לתוך המרק. אני אתן לזה להתבשל עכשיו איזה כמה דקות, כדי שהקמח יתבשל ויסמיך את המרק קצת, ואז נטחן את זה ונוסיף קצת שמנת, ואוכל מוכן. זה מרק שלוקח להכין חצי שעה 40 דקות. בזהירות. עכשיו אחרי שטחנתי את זה, אני נותן לזה להתבשל עוד קצת, כי אני רוצה שזה קצת יסמיך עוד. למרות ששוב, אין בעיה לאכול את זה בצורה הזאת. זה עניין של העדפה אישית. לא מספיק חריף לי. זהו, מבחינתי המרק מוכן, הוא קצת הסמיך עוד טיפה,
הדבר הכי חשוב במרק שהוא טוחנים אותו, שזה כל הזמן לערבב אותו, כי יש לו נטייה לחומר הכבד לשקוע למטה לתחתית. 2-3 דקות בלי שערבבתם, זהו, המרק הלך שרוף. המצלמה מתחממת לי, נאלצתי לוותר על הקטע של המזיגה והקישוט והכל. שמתי כאן את המרק, קצת גבינת פרמז'אן מגורדת, שמיר, ואיזה כמה חתיכות של טוסט כזה, עיגולים של טוסט. וואי, עם הגבינה, איזה טעים זה.